דבר ראשון אין לי מושג בזה שאני מעלה את זה ואפילו לא. אז כן. אז עכשיו כבר בוקר, אני לא יודעת להתארגן. ואני אצלם לכם כאילו שאני מתארגנת. זה הולך להיות ממש ולוג מגניב. וזהו. אז כן, אז צפיה מנה. החלטתי לצלם לכם מה אני לובשת. סליחה אם יש רעידות, אני פשוט, זה מצלמה מקצועית של אחותי, ואני פשוט לא כל כך רגילה לצלם במצלמה מקצועית. אז אוקיי, אז המכנס המושלם הזה הוא מפוקס. אני לא זוכרת כמה הוא עלה, אבל אפשר להגיד שהוא עלה בסביבות אין לי מושג. אבל הוא די זול. אז יש בזה כוכבים. רגע, שיהיה פוקוס. יש איזה כוכבים וזה כך. פשוט מושלם. אני פשוט חורשת עליו. עוד פעם אין פוקוס. אוקיי. אז החולצה הזאת היא גם פוקס. אני גם לא זוכרת כמה היא עלתה. והיא חולצה מושלמת. שרשום שם רוק און, כאילו שרוק און, ברוק. אז זה של... על זה גם אני די חורשת. ויש בזה גם כוכבים כאלה. כן. אוקיי, אני גם שמה בובה הזה, אני משתמשת בגרביים בצבע אור. אני יודעת שזה נראה כזה מגעיל, אבל כן. אוקיי, אז זה כל מה שאני מבשלת. ואני גם עם נעלי בובה ותיק. אז אני עכשיו אראה לכם. אוקיי. אין לי מושג מאיפה המשקפיים האלה את האמת. אבל הן נורא יפות, זה מתמצאו כאלה. אני מאוד ממליצה. סליחה שאין הרבה פוקוס, אני פשוט לא רגילה על המצלמה הזאת, עוד מעט אני אשאל את אחותי. זהו, אז כן. ויש לי גם מדבקות לציפורניים, אז אני אשים אותם ואני אראה לכם. אבל לפני זה אני אראה לכם גם את התיק, ואולי גם את הנעליים. אבל את הנעליים האמת אתם תראו. אז כן. סוף סוף יש לי פוקוס, כן. אז אין לי מושג האמת עם איפה התיק הזה, אבל הוא כל כך יפה, כאילו רגע. שנייה. וואי, נו, למה זה לא עובד לי הפוקוס? אז התיק הזה הוא מאוד יפה. וכן, אני נורא אהבתי את כל הנשיקות, ומאחורה זה אותו דבר. זהו. אז את הנעלי בובה אתם כבר תראו, אז אין לי כל כך מה לצלם לכם. ועוד מעט אני גם הולכת חברה, אני קודם כל אוכלת, אחרי זה אני מתלבשת, ואז אני מתארגנת, כאילו, מצד וזה, אני שמה לי מייקאפ כזה, בייבי קרם, ואחרי זה אני הולכת חברה שלי, ושם היא מאפרת אותי, אז כן, וסליחה בטעות שהיה לי ככה, כאילו. אז זהו. כן, אז עכשיו הולכת לאפר אותי. מה שאני לובשת זה את החולצה המושלמת הזאת שהיא מפוקס. Outfit of the day. כן, נכון. ואת השורט הזה שאמרתי לכם כבר. וגרביים. ואת התלמיד של עומר שמש. מחזר. שמש. עומר שמש. כן, עופר שכטר. אני עדיין לא אמרתי לכם את הנעליים, הבטחתי לכם שאני אגיד לכם את הנעליים, אז עכשיו נראה לכם את הנעליים. נעלי בובה. אוי, היא בובה אמיתית. תודה חמודה. חמודה, מה אני צופה? ועכשיו, אז זה הנעליים. אז עכשיו אתם תראו בשידור חי. איך היא מאפרת אותי. כן, במשקפי שמש. מושי. המגולות.
תמונה מחוף הים. מה אכפת? אני כבר הפסקתי לעשות להם לפני הרבה זמן. אז עכשיו היא פעלה אותי והראיתי לכם כבר את התוצאה הסופית. אז עכשיו אנחנו ערוץ שאין לנו מושג מי זה, זה פשוט מעביר אוטומטי. אני רק רוצה שתראו אותי. ואנחנו עכשיו עוד מעט במפגש. הכי בעולם באמת. אני אעדכן כשאנחנו נהיה באוטובוס או בתחנה. ואנחנו סופר מתוקתקות כאלה, אנחנו נראות כמו הפות האלה מהדרום צרפת. אוקיי. אז אגב, את מפתיקה לעשות את זה שהחרוז זה מאוד קרב. היי, רק הפצתי. ראית? אני כאילו במראה, אבל לא רואים את המראה. אז זה עוד נראה. מראה שקופה, כן. מראה תמיד שקופה. מראה תמיד. אני מציירת עם זוהה לסרטון. אגב, תעקבו אחרי באינסטגרם, גם נקודה מיאל, תעקבו! אני אעביר את זה בהילוך מהיר. אוקיי, נו פליז, הקאמרה. ותעקבו אחריי, אגם. וונדר וומן תציל לכם את החג! לא, וונדר וומן תיתן לכם 2 מכות בסתירה! וואו! וגם קים קרדשן. זה לא באמת, היא לא באמת הצטערה איתם, זה פשוט בובה. אותו דבר. והנה אני ואגם לוי החמודמודות. איפה אנחנו? איזה חושנית הייתי, יו, איזה פאבה. וכתבתי שם המאמנת שלי ותייגתי אגם לוי. אני? שחקנית. נכון. דוגמנית. נכון. וזמרת. נכון. מדהימה. נכון. ומה עוד אני דוגמה? אמרתי את זה. כן. תמיד יש את המתחכמים האלה, העליתי את זה. ויש את האלה שהמתחכמים והיא כתבה לי כי זה סרט מצויר. כאילו למה ההתחכמות? אוקיי, עכשיו אנחנו באוטובוס. באיזה קו אנחנו? 70? אנחנו בקו 77. 77. אז אני אחזור לכם כשנגיע לגרם. אוקיי, אז כמו שאתם רואים אני הזמנתי מעורב, אני מחכה לה גם עמיאל שתבוא עם הפרגית שלה עד שהיא תביא, אני לא מאמינה שזה יקרה כל כך מהר. הנה הקבלה, זה עלה ל30 שקל ואני מחכה פשוט לה גם עמיאל ואני אצלם לכם. עכשיו אני קיבלתי את ההזמנה שלי, כמו שאמרתי לכם, מעורב ואגם הזמינה פרגיות, אני מחכה. איפה היא הלכה להביא מלח? כן. אוקיי, שלטתי לה גם על הפלות. וואי, דווקא מעצמך. אנחנו אוכלות פה פרגית ומעורב. אני אוכלת פרגית ואגם אוכלת מעורב. וואי, אני לא יודעת להסתכל אם על המסך או למצלמה תבדל. וזה האיפורים שלנו. הוספנו מלח. בגדנו לו. אמרו שנזמין
את השתייה. שנסיים. וזהו, אנחנו נחזור לכם. ביי בינתיים. טוב, כן. אז הנה גם. הנה הצצה לסרטון לסנאפצ'אט שלה, אז הנה, רגע נציב את המצלמה. אני מחכה שעות לאוכל, ותראו מה מביאים לי, מיניאטור. אז אני לא מבינה. הנה הצצה. אז אני לא מבינה את זה, אז כאילו אני זורמת כזה. מלאה בביטחון, מסודרת, סתם. אוקיי. אז עכשיו אני מצלמת במצלמה, ואני רוצה קצת להצביע. לא, אל תמשיכו את שתינו, שימי את זה כאן. אוקיי. אוקיי, אז אתם יודעים מה קרה? תקשיב, אני לא יכולה להגיד את זה. אז תגיד. אני לא יכולה מעורב הרבה, שבי אותי כאן. לא מאמינה שהסגר רואים אותו, חלק גלות לי. אין הרגלים ממסור, אין. אוקיי, תקשיב, אני מזמינה מרוב מלפני איזה שעתיים. לא, 40 דקות. כן, 40 דקות כזה. עד שמביאים לי כבר מביאים למישהו אחר שהוא הזמין עכשיו, הרגע הזמין והוא כן, מבין. הוא מוזר מכל שלי, אני סיפרתי את זה. כן, אז אותו דבר מה שקרה לגמליאל, קרה לי. אם אתם רוצים לראות את משלמות, תכנסו פשוט לסנאפצ'אט שלה. קוראים לי אגם נקודה עמיאל בעיר. ולסנאפצ'אט שלי קוראים אדם קו למטה להביא אחד משלוש חמש. קוראים לי זה כך תחתור. וואו. אתם לא יודעים מה קרה. אגם, את רוצה לספר להם? נשפך על אדם אייס וניל על כולה. לא, רק על החולצה. תקשיבו. כאן היה חלב. אתם רוצים לדעת איפה הוא עכשיו? הנה תראו. שלום. אוקיי, אז עכשיו עוד מכשופעה של נועה קירל. אנחנו הולכות. נלך ב10 דקות האחרונות, כי יש את השיעור הכי טובים. נעלה בביטחון. ואז יש את המפגש שלנו, היינו אומרות לכם עכשיו מפה. אבל אנחנו יכולות לעלות את זה כבר שהמפגש יסתיים. אז עכשיו אנחנו אני הולכות. ממש להסתובב לחיים שלי. חיים שלי, אין זה דברים כמוה. חיים שלי. חוץ מגל לך, לא רוצה החיים שלי. אמרת שאסור להגיד את השם שלה והשם משפחה שלה בסנאפ. אכלתי את כל היי. אוקיי, עכשיו אני בדרך הביתה ואני אצייר לכם את הסיפור ממש עכשיו. ועכשיו וואו, די, באמת קוראים לך גם עמיאל? כן.